ההלכה לנשמת הרב חיים קניבסקי וחם שלום הכהן מתופח המלכה והרב אורי זוהר והרב שמעון בן חביב הזכר צדיקים וקדושים לברכה זכותם יגנו על כל ישראל ולהבדיל רפואת דוד בן רבקה ומשה בן הלנה שקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר חולם או ישראל השתה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן. בראש חודש אנחנו יודעים שצריך לומר יעלה ויבוא בתפילת העמידה. הדין הוא שמי ששכח להגיד יעלה ויבוא בראש חודש, אם זה בתפילת שחרית או מנחה, הדין הוא שהוא חוזר. צריך לחזור על תחילת התפילה. כמובן, אם שכח בסיום התפילה, חוזר על תחילת התפילה. מה קורה אדם ששכח להגיד יעלה ויבוא, שכח להגיד יעלה ויבוא, וחזר פעם נוספת. אבל בפעם הנוספת הזה שהוא חזר, במקום להגיד ברך עלינו, כמו שאנחנו אומרים עכשיו, אמר ברכנו. או לחילופין הפוך, בקיץ, במקום להגיד בברכנו, אמר ברך עלינו, שינה ממה שצריך לומר, דינו הרי שהוא צריך לחזור. אז אף על פי שאחר כך בהמשך התפילה הוא כבר אמר יעלה ויבוא, אז זה פעם השנייה שלו, שהוא אמנם אומר מתפלל 18, ואומר יעלה ויבוא. בפעם הראשונה לא אמר יעלה ויבוא, אבל אמר ברך עלינו או ברכנו כמו שצריך. בתפילה השנייה אמר יעלה ויבוא, אבל לא אמר ברך עלינו או ברכנו. הדין הוא הרי שהוא צריך לחזור ולהתפלל. אז עכשיו הוא יחזור ויתפלל 18 פעם שלישית. על מנת להשלים, גם להגיד לפי הסדר, ברך עלינו וברכנו. למה? כיוון שבכל תפילה ותפילה שהוא התפלל, היה בחיסרון שמצריך לחזור. אז לכן, פעם הראשונה שחזר זה בגלל חוסר יעלה ויבוא. פעם השנייה זה בגלל מה שלא אמר ברך עלינו וברכנו, כמו שצריך. צריך לחזור בכל פעם ופעם. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.